שלום לכם צוותי המחירות וברוכים הבאים למבצע היעדים סאמר סייל 2010. בהצלחה לכולכם. על קו הזינוק עמדו כל אגפי המחירות בחטיבה הפרטית ובחטיבה העסקית, כאשר משימה אחת מונחת על כתפיהם: גידול במחירות ובשדרוגים. חוקי התחרות הם פשוטים. התחרות היא תחרות קבוצתית בתוך האגפים, המחלקות, הצוותים, נקודות המחירה והמשווקים. לכל צוות יוגדרו יעדי מחירות ושדרוגים. הצוות הזוכה יהיה זה שיציג את אחוז הגידול הגבוה ביותר מעבר ליעדים שהוגדרו. יריית הפתיחה נשמעה ב-8 באוגוסט וסיום המרוץ צפוי בתאריך 21 בספטמבר. אז מוכנים? היכונו? צאו! והמבצע יוצא לדרך! היצרנים שמשתתפים במבצע: נוקיה, סמסונג, סוני אריקסון, LG, אייפון אפל ובלקברי רים, כולל המכשירים שיושקו במהלך המבצע. במהלך התחרות תזכו לרוח גבית מעל המהירות המותרת. היצרנים יפעלו לאורך כל המבצע על מנת להטריף את השטח ולעזור לכם לעמוד ביעדים. פעמיים בשבוע יפורסמו לכלל הצוותים באגף או במחלקה הדירוג שלהם אל מול היעדים, על מנת שכל צוות ידע היכן הוא עומד מבחינת לוחות הזמנים. אולם זכרו, כל הזוכים במבצע הם זוכים בטוחים. בקו הסיום יהיו לנו סך הכל 180 זוכים. בסיום המבצע יתקיים אירוע ובו יוענק הפרס. כל הצוותים הזוכים יבלו יחד בסוף שבוע חלומי ומוטרף, מלא בהפתעות ואטרקציות. טיול אקסטרים, מסיבות עם מיטב הדי-ג'ייז, הופעה של אומן מהשורה הראשונה, ועוד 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 הפתעות. אז ממני ומכל צוות היצרנים כאן בעמדת השידור, בהצלחה.